אהלן ארבל, מה קורה? קודם כל, כל הכבוד על היוזמה. רעיון יפה מאוד. שבעצם ממחיש את השאלות שאתה שאלת. לא צריך היום להשתמש בפלטפורמות מוכרות על מנת להגיע לאנשים, לשאול אותם שאלות וגם לקבל תשובות. כל מה שעשית זה לצלם סרטון ביוטיוב, אמרת נראה אם ילך, והנה איך שהסרטון הזה הגיע אליי, ואני גם עונה לך על השאלה המאוד מקיפה ששאלת. זו שאלה שקצת קשה לענות עליה בצורה חדה, אבל אם לתת כמה דוגמאות, אז באמת אני חושב שלמשל לגבי שידורי חדשות, שהיום צופים בחדשות בצורה ליניארית, זאת אומרת שאתה בא בשמונה ואומרים לך מה אתה תראה מההתחלה עד הסוף, אז זה כמובן משתנה, וזה כבר משתנה מכיוון שאנשים צורכים יותר ויותר, לפחות על פי מחקרים, חדשות בפייסבוק, דרך חברים שלהם, שבעצם ממליצים להם על כתבות שהן רלוונטיות להם, וככה כל צריכת החדשות של בעיה משתנתה, גם הרבה יותר צורכים מה שנקרא עיתונות אזרחית, זאת אומרת דברים שאנשים מצלמים בעצמם, מעלים לרשת, הופכים להיות להיט ויראלי, וזה סוג של חדשות. אני אתן לך דוגמה, הבחור שהיה אצלנו בתוכנית לא מזמן שצילם את השוטר שנתן לו רפורט סתם עם המצלמה שלו. אז הוא מה עשה? הוא פשוט העלה את זה לרשת, והנה זה הגיע לכל החדשות, שינו את הצומת, פיטרו את השוטרים, והכל מזה שהוא צילם את הסרטון והעלה לרשת ממש כמו שאתה עשית. אז זה באמת היה דוגמה קטנה ועל קצה המזלג, אבל אני מקווה שזה עונה לשאלה שלך, ובהצלחה בהמשך, נראה שאתה הבנת את הפרינציפ.